בלבוע גליל, מחפש את נקודות ראשונות, אולי עם פרנטס מעבר לקשת, מעדיף להיכנס לתוך הצבע, לשחרר את קורנליוס פנוי, וזה נכנס. שוב פרנטס מרגיש בנוח מול סורקין, אומר זו, אומר זו, זו כולם, אני לוקח אותו לסל, תראו איך אני לוקח אותו, יאללה. פאדר, לא צריך להדביע, זה היה מסירה, נכון? זה הייתה מסירה נהדרת. מסירה ענקית. מסירה לאליו. אז הנה, שימו לב למסירת קטנה, עוד... הידיים לא מתיישרות, המרפק לא מתיישרות, אופ! מסירה נהדרת. מה עושה פרנטס? נכנס פנימה עוצר, שוב לג'ונס, כדרור אחד, אתה יחד, שתי זריקות טונצ'ין מרוויח. אבל לא אם אתה שואל את הראל, שיפה מאוד עם ידיים טובות, משאיר את הכדור הזה גלילי, גלבועי, פרנטס בתוך הצבע, קורנליוס חופשי, מדייק. חוזים מחוץ לקשת, מכבי תל אביב על 6 מ-16, בצד השני 5 מ-10, זה אחלה, אולי 6 מ-11? כן! למה נלין? מה לנו כי נלין? כן, מה לנו כי נלין? זה לפתגם האורגינל. ריינולדס כבר עם 10 נקודות. ג'ונס, כדרור אחד. חשוב. יש לנו כמעט 70 נקודות בשלושה רבעים. בהתקפה הכל בסדר הוא אומר, אבל בהגנה מה יהיה? כל פעם שקיבור הגלי רוצה לעשות סל, היא עושה סל, זה מטעויות שלנו. טעות שלנו, הנה טעות שלנו, תראה ג'יי כהן. הנה ג'יי כהן, אופ, והנה אביבי בורח לו. הוא יודע להדביע גם. קרדיט למסירה של... שהתכנן להיכנס, והנה פרנטס, יופי לג'ון, והנה אתה כשהוא חלם על תחילת המשחק. ואתה יודע מה? פרנטס, זה האיש. ענק. הוא רחוק בצד ימין. No look back. גם ננה לי. שלוש, הפרש. פרנטס, בתוך הצבע פרנטס, שלושה עליו, זה משאיר את חנוכי לשלושה מהפינה וזה נכנס. אז קפלן גאון. 2-2-2 לסיום המשחק הזה, פרנטס בתוך הצבע, משאיר יפה לג'ונס, שהיה צריך לעשות יותר מהמהלך הזה, ודווקא עכשיו.